שלום. ברוכה הבאה. תודה רבה. זאת יהב? את יהב? שלום יהב. כן? איך קוראים לסבא שלך? איך קוראים לסבא? נכון. אז היא חגיגה עכשיו שנתיים? כן. בדיוק שנתיים. כן. ביום חמישי בשבעה. הזמנו עוגה, מישהי, חברה של טליה הביאה, הכינה עוגה מושקעת, ובצהריים היו פה מלא מלא אנשים, אז כזה חיכינו ממש להפסקת צהריים, ופשוט שרנו. היום יום הולד, והרמנו על כיסא, וגם היה כתר, נכון היה לך כתר? כן. נכון? כן, לא יאמן. איך חוגגים יום הולדת בשבעה? כשאתה בוחר, כאילו להמשיך לחיות, ובאמת בכל העוצמה. ואתה יודע שזה הדרך של אלון, של אבא שלנו. אז אנחנו עושים את זה, עם כל הקושי. אלון היה בן אדם מאוד מאוד שמח, היה בן אדם חי. זה היה ברור שזה מה שהוא רצה, כאילו, ברור. אלון היה ממש כאן. ממש ממש, וזה מקסים, זה... אופה, מה הבאת לנו? וואו, הסרת את האבק. מה זה, אלבום, אלבום חתונה? כן, כן, פדיחות. ילדים. כן, ממש גדלנו ביחד. אני חייבת להגיד לך שלצערי במלחמה הזאת יצא לי לדבר עם הרבה אלמנות. הם חצי מהגיל שלך. וזאת התמודדות קשה וכואבת, אבל זאת התמודדות אחרת. את פה עם משפחה גדולה, עם ילדים כבר נשואים. כבר עברתם את השלב של הצבא בחיים שלכם. יש לך נכדה. זה לא מתחבר. מסע במיל, אלון וייס, בן 49, מפסגות, לוחם בגדוד חשן, 129, חטיבה 8. גם הוא נפל בקרב בצפון רצועת עזה. אנחנו יוצאים בראש מורם להמשך הדרך. אנחנו מאמינים בצדקת הדרך. אנחנו מאמינים בתורת ישראל. לעם ישראל, ובעזרת השם ננצח את המלחמה הזאת. היה לך רגעים במהלך המלחמה שאמרת לעצמך, אולי עדיף לי לא לשחרר, אולי עדיף שהוא יישאר בבית? את האמת שאני לא. אבל היה לנו הרבה שיח בנושא הזה. אז הוא התלבט אם הוא מתאים בצבא או לא, אם זה הזמן ללכת? כן, אז הוא כל הזמן ככה היה בודק. גם בדק מבחינה פיזית. הוא רצה לתת... הוא רוצה להיות 100% כשירות, כאילו, הוא אמר, אני הולך לתרום, לא עכשיו הולך להיות ננטל. פס באמצע, ואז... פס באמצע? כן. למה פס באמצע? כמו החלה בשבת. וואו, אופה, אופה. אני כמפקד בפלוגה, כמ"פי הפלוגה, אני לא הייתי זז בלעדיו. עכשיו, כשאני אומר לא זז בלעדיו, לא הכוונה לתקוף עכשיו את היעד. לא זז בלעדיו לפני כל פעילות, אימון, תעסוקה, הכל. ואלון היה אומר לי כל פעם, אריאל, שלי, הכל בסדר. אילון מאוד מאוד בלט בזה שבאמת כל משימה הוא עשה. כלומר, אני יכול להגיד עליי ועוד כמוני שככה, משימות כבר היו יותר קשות, ככה... אמרנו, אולי, ככה, זה כבר הברכיים יותר כואבות. ואילון היה עד הקצה פעיל לחלוטין כמו אחד הצעירים, ואילון היה עושה תורי רשימות, ואת כל הטבלאות, וכל הזה, והכל הזה. ואני שואל חור,
הוא היה נכנס לחור. וואו. חד וחלק. והחור היה תמיד בשתיים בבוקר, במוצב הכי לא נוח, במקומות האלה, הוא... לא היה לו קשה, אני לא מבינה. לא היה לו קשה פיזית. בסוף, בן אדם מבוגר, לא כמו החבר'ה הצעירים, מלאי הכוח והשרירים. איך עושה את זה? היה קשה. דיברנו על זה לא פעם. כן. היה קשה. אתה גם סבא. כן, שלושה. שלושה נכדים. כן. עוברות המחשבות בראש אחרי הנפילה של אילון? מה אני עושה כאן? האם אני צריך להמשיך בצבא או רגע לעצור ולהיות עם הבית, עם המשפחה? המחשבה כל הזמן נמצאת. זה היה רגעים מאוד קשים, כשעזר היה נפל, זה ככה היה רגע מאוד קשה, כי פתאום מבינים את הסיטואציה בצורה הכי... גם לאילון זה היה קשה. גם לאילון שנינו, והיה פתאום ככה... הרגשנו שאף אחד מסביב לא מבין. זה היה משהו באמת, איזושהי הפנמה של רגע. אני אגיד את האמת. אחרי הלוויה הלכתי הביתה עם המון כאב בטן. שיתפתי את אריאל עם הכאבי בטן האלה. מי שהכריע, זה הייתה אשתי. שאמרה לי, אם זאת המשימה, זאת המשימה. שלוש. ארבע. אנחנו חשבנו שהבן שלנו, שהוא סבא לנכדה, שהוא איש יותר משרדי ביחידה שלו. אבל לאחר ימים התברר לנו שהרבה יותר מזה. הוא היה הכל ביחידה. הופתעת כשגילית שהוא הרבה יותר מאשר איש טכני, שהוא ממש נמצא בחזית? הופתעתי ולא הופתעתי. הופתעתי כי קודם כל כך חשבנו, ולא הופתעתי כי זה מה שהוא. כן? הוא אמר, כל עוד שאני מצליח להעביר את הפגזים מצד אחד של הטנק לצד השני, אז אני אהיה כמו כל אחד. היה לו כושר גופני כנראה מעל הממוצע, והוא היה טנקיסט. ואת הפגזים הוא הצליח להעביר כמו מילואימניק בן 25. הוא היה קופץ ראשון וזוחל מתחת לטנק לתקן את השרשרת. היה כאחד החיילים הצעירים, אם היה צריך לשכב בבוץ, הוא עשה את זה עם חיוך גדול. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הצוות שלו החליף בוגים. בוגים זה הגלגלים של הטנק, זה דבר כבד, זה עבודה קשה. והבחור עומד עם פטיש ונותן בזחל. וואו. ומכה, והוא לא מוותר, אז הוא קצת טיפה התעייף, ניתן את זה לחבר'ה יותר צעירים באיזשהו שלב, אבל הוא היה שם לגמרי, וזה היה מדהים לראות אותו. הוא היה כאחד הצעירים, אולי הצעיר ביותר בצוות שלו, גם במשימתיות, גם בחן. כשהחבר'ה הצעירים רואים שוותיקים מגיעים, ושמשקיעים, ושאומרים כן לכל משימה, ואילון אמר כן לכל משימה, אבל לא הייתה משימה, לא הייתה משימה מלראות בטנק בעמדה ועד לסוף זבל. הוא היה שם, כשצעירים רואים את זה, הם נדלקים. והסיבה שבגללה, עכשיו, שגויסנו פעם שנייה, בסבב ב' בצו 8, שכולם הגיעו, הם אמרו, זה כי אתם הגעתם. רואים את הוותיקים שמגיעים, ואומרים, אנחנו אחריכם. ישראל עם, אם אני ממש מילה שזה מהמעשה, ברוך אתה, אדוני, עומדים לוקש לכל. יש פער של דורות, והוא תמיד שאל אותם, אני מפריע, אם אני מפריע עם זה, אני לא רוצה להישאר בכוח, כי זה היה המוטו של אילון. אבל את, לא היה לך רגעים שאמרת, אני מעדיפה שהוא יישאר בבית, שיתרום, אבל במקומות אחרים? אני מאוד מאוד, אני הייתי מאוד גאה. ממש משמחת תורה. כשהוא הלך, זה היה ממש הפתעה בשבילי, כאילו, חזרנו מהתפילה, והוא עלה למעלה, אני ככה הכנתי את הארוחה. ואז הוא ירד עם מדים ואומר שהוא נוסע. אמרתי לו, לאן אתה נוסע? אז אמר לי, קראו לי להילחם, יש מלחמה. והדבר הראשון שעלה לי בראש, זה שזה איזה פדיחות. כאילו, איזה פדיחות. מה מדינת ישראל תחשוב עליי נטה, שנתתי לבן אדם בן 49, לצאת להילחם? מה חשבת שיכול לקרות? אני לא מאמינה שזה מה שחשבת. זה המחשבה הראשונה שעלתה לי בראש. אמרנו, אנחנו נתנו, איזה פדיחות. נתנו לעם ישראל כל עוד אנחנו יכולים. איך הכרתם? אני למדתי אחיות, למדתי סיעוד. בעצם חברה... של אילון, חברה משותפת מיטו מבני עקיבא. ואז הלכנו
לא יודעת איזה, באותם שנים הפגענו מלא, אני אפילו לא זוכרת על מה. הקמנו את הגבעה היום של בית-אל שנקראת הארטיסט, מין גבעה שנמצאת בבית-אל. הוא היה הכי מכוער שיש. לא באמת, כאילו, זה היה לילה. כאילו עם הזקן הזה של שלושת השבועות ובלילה וזה. ואני מסתכלת עליו ואני אומרת, זה יהיה בעלי. הייתם מכינים ביחד ארוחות, נכון? היה מאוד דומיננטי. כן, לגמרי. גם בעיקר בימי שישי. היינו קמים כל אחד קם בשעה שהוא קם. תמיד היה משקים קום, הולך לתפילה חוזר. התחיל להכין את הבית לשבת. הוא בסבבה שלו, לא מתעצבן. כבר הכין, אנשים מצטרפים. איזה אבא הוא היה? וואו. הוא היה תמיד מתעניין, תמיד אכפת לו מה הילדים שלו, שואל, וכשהוא שואל הוא באמת רוצה לדעת. משפחה אהובה ויקרה, מה זה אוהב אתכם? מה זה מתגעגע אליכם? מה זה רוצה להיות איתכם? אנחנו פה כדי לשמור על עם ישראל, מדינת ישראל, או בגבול הצפון. מנסים לעשות עבודת קודש ולהגן על יישובים מסביבנו ועל כל המדינה. ערב שבת הראשון, הכינו אותנו אליו לא מעט. המון המון אמרו לנו שהוא יהיה ערב שבת רציני, קשוח. והוא באמת היה כזה. מהרגע שהולכים לתפילה ופתאום רואים את האחים שלנו, אומרים קדיש, והמקום שלו ריק, הוא לא נמצא. ועד הרגע שבאמת, הרגע הכי משמעותי, אני חושבת, בערב שבת זה הברכה, ברכת הבנים. שזה היה באמת רגע כמו כזה, מין שיחה אישית כזאת של כל אחד ו... כל אחד ואבא, כזה אם למישהו היה שבוע קשוח, אז אבא היה לוחץ לו על הראש קצת יותר, או נשיקה יותר חזקה. זה היה ממש משתנה, כאילו היינו עם איזו תסרוקת, אז הוא היה כאן פרק לנו אותה, זה היה כזה, זה רגע כזה של כל אחד עם אבא. וגם אף פעם לא פספסנו, גם אם מישהו לא היה שבת, אז זה היה טלפון של יום שישי. כאילו, ברכה מאבא זה ברזל. פתאום זה לא, זה לא נמצא. הברכה הזאת. הרגע הזה, היד הזאת על הראש, שאתה יודע שאתה מוגן. עד עכשיו, לי, זה לא נקלט סופית שזה קרה. כן, שהוא יותר לא יחזור. טוב. אוהב אתכם מאוד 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 מאוד. בעזרת השם, נחזור הביתה בשלום ונראה את כולכם. חיבוק גדול לכולם. שמענו מהרבה תלמידים על כמה שהוא היה מעורב בחיים שלהם וגם אחר כך המשיך ללוות אותם. חלקם ממש היו כאן בני בית. הוא ממש אהב את השליחות החינוכית. ממש הוא האמין בה מאוד. וזה היה ממש חלק ממנו. הוא, גם כשהוא היה מתוסכל, אז כאילו זה היה כזה לחזור הביתה וכאילו הרגשת שהוא כזה הכל בוער בו. כאילו זה ממש חלק ממנו, זה לא משחק. ומאוד היה חשוב לו, אבל הרצון של הילדים. הוא לא ויתר, כאילו... אמר, אני חייב אפילו לזהות קצת מהרצון של הילד. אני מוכן להשקיע, אני מוכן לשבת איתו על חשבון הזמן הפרטי שלי, על חשבון הזמן של המשפחה שלי, וללמד עוד קצת. וכמו שהם דיברו על, כאילו באמת ילדים סיפרו על שהוא היה מאיר אותם לתפילה. והאלון היה בן אדם שובב ממש. מה זה שובב? שמישהו ישחק איתו כדורסל, ומישהו ישחק איתו איזה משחק קופסה, הבן אדם הכי תחרותי שיש. הכי ילד. הכי ילד. אז גם ככה, זה ממש עזר לו. גם, כאילו, גם עזר לו בעבודה החינוכית שלו. כאילו, אם מישהו יתערב איתו, מה, רב, אתה לא תבוא להעיר אותי. בסדר. יום אחר כך, הבן אדם שולף אותו מהמיטה. זה לא מפתיע אותך הסיפורים האלה. ממש לא. ממש, ממש לא. ממש לא. והוא היה כל כך גאה בהם, כאילו, כל כך גאה בכל התקדמות שלהם. הוא היה נוסע לקורסים שהם סיימו בצבא הכי רחוק שיש. כשהם התחתנו, לא היה מאושר ממנו. כל הצלחה שלהם, כל שלב שהם עשו, כמו ילד, כמו הורי והילד שלו. ממש אותו דבר.
שלום. שלום, בוקר טוב, ברוכה הבאה, טל. אני רואה שיש פה כבר את הספסל. ספסל שהתלמידים בנו לזכרו שבועיים אחרי. ואני רואה שכתוב פה, תמשיכו לעשות טוב בעולם. הרב אלון וייס, השם יקום דמו. בכיתה האלופה הזאת, אשריכם, תמשיכו לעשות טוב בעולם, ככה עם ישראל ינצל. להתראות, אוהב אתכם. הרב אלון כל כך השפיע עלינו, שאנחנו לא צריכים להתאמץ בשביל להיות הרב אלון. הרב אלון חי בתוכנו. נכון, הרב אלון נרצח. אבל מה שהוא השאיר בנו, חי. תמשיכו לעשות טוב בעולם. ממש המסר שלו לתלמידים. והמסר הזה כאן נטוע עמוק בבית ספר. כן, מאוד חזק. הוא היה הדוגמה האישית החיה הכי טובה שהם יכלו לקבל. חברים יקרים, בואו נעתם תותחים, תותחי על. כל הכבוד לכם, תשמעו שאני רואה אותם ככה, כולי מלא גאווה. בטיול שנתי יש את זה שאתה הכי מצחיק שאתה רוצה לצמד אליו, אז זה הרב אלון. זהו, כן, הצחוקים שלו, השטויות, אם זה פתאום הופך לי לציני, הידע שלו בתור מורה דרך. מה הכי קשה ומה אתה הכי מתגעגע? לחיבוק, למאור פנים, שאתה מגיע, מתח את הלב ואת החיוך הגדול שלו. אתה מכיר חיבוק מכל הלב, באמת נותן, אתה מרגיש את החיבוק. זה משהו שלא... שאף אחד לא יכול למלא אותו. הרב אלון, קודם כל להסתכל על כל תלמיד בגובה העיניים. בלי לוותר על הדרישות. הוא היה דורש מתלמידים את המקסימום. כשתלמיד היה מגיע לקצה, הייתי אומר לו, אתה רוצה שאני אתעסק איתו, אתה רוצה שאני אעניש אותו, אתה רוצה שאני אטפל בזה? הוא אומר, לא, לא, לא. תן לי. אני מאמין בו, הוא יצליח. יש פה בוגרים שממש יודעים שלא נציל להם את החיים. ממש. קידם אותם, הביא אותם לאן שהם... הם הרבה איפה שהם היום, בקצונה או בדברים אחרים, בזכותו. אלון וייס, פגשתי אותו, תחילת המלחמה. הסתובבתי שם עם גיטר וניגנתי ל-20 חייל, ועוד 20 חייל, ועוד 20 חייל, כי לא היה אפשר לכנס אותם. ופתאום אני רואה אותו. עשינו סרטון. כל משפחת וייס המעטירה והיפה. געגועים ונשיקות פה מגבול הצפון. אוהבים אתכם, שבשורות טובות עם ישראל חי. המפגש הזה שם בצפון, וזה גלות שאותו בן אדם שהיה בצפון, בן אדם מלפי פתש. סבא, שאמרו לחתן את הבת שלו, פתאום הוא בדרום, כאילו בן 18, איש יקר, העריץ אותו כל החבר'ה הצעירים, אהבו אותו, היה כזה כמו אבא בשבילה, בטוח שגם בשבילכם. שלא ידעו איך לגשת אליי, הייתי מאוד צריך דרך מיוחדת, לא, אני לא תלמיד רגיל. והוא זה שידע איך לעשות את זה. בבית ספר זה התבטא בעיקר באמון, שהוא היה מאוד מאוד, מאוד האמין בנו. זה קשר של רב ותלמיד? קשר של אבא ובא. לא רב ותלמיד, מעבר. מה אתה רוצה ממני? מה? מה? היינו במסע לפולין, והגענו למקום שנקרא יער הילדים, ושם התפרקנו כאילו כולם. אני זוכר שאני עומד ככה בשטח הפתוח, והוא פתאום בא מאחוריי, ואומר לי אם מותר לך לבכות, וככה מתחיל גם לבכות ביחד איתי. וככה נתן לי חיבוק חזק, לא שחרר אותי. זה משהו שעד היום אני יכול להרגיש את החיבוק הזה. זה לא עוזב אותי. ממש כמו אבא ובן. בן בעייתי ואבא... אבא משקיע. אני רואה שקשה לך. כן, קשה. אני לא מעכל שאני פה, כאילו... נעבר על הבלשון אבא. ממש מחלק בגרון. בשבועות הראשונים אתה עוד לא מצליח להתרגל לתקופה החדשה הזאת שפתאום כאילו שוב לקום בשמונה ו...
ללך לישון כאילו בשעות נורמליות. אז אני חזרתי מהבית ספר, רגיל, ושנטרקתי במיטה, כאילו הלכתי לישון, ובסדר, כאילו נקום אותה שנקום. פתאום אני קם, אבא שלי אומר לי, קום המורה שלך כאן. פתאום אני רואה מעל המיטה שלי את הרב אלון, כזה מסתכל עליי מלמעלה כזה, ואני כזה לא הבנתי מה הוא עושה כאן. קמנו, עשה איתי שיחה, כאילו בעצם להבין מה הציפיות מהשנה החדשה. סיפר לי עליו, על הילדים שלו, על המשפחה שלו. מפניי תשמור אותי. הדברים שהוא הטמיע בנו וחינך אותנו אליהם, שבעיניי זה מתחבר לחיוך הזה, חצי הכוס המלאה. לדון לקו זכות, שכאילו אני מסתכל אחר בדיעבד ואני אומר בוא נע כמה סיטואציות היו. שאם זה אני, אם זה יוסי, אם זה כל הכיתה שלנו, שבאמת היינו עושים לו את הסבל של החיים, כאילו, וכל היום רק מקשים עליו, ותמיד הוא אבא ונכנס עם החיוך הזה ומראים אותנו, והיינו כיתה מאוד מגובשת ושמחה. כמפקד בחטיבת כפיר, בגדוד נחשון, יש לי זכות להוביל אנשים, יש לי פקודים תחתיי, והדברים האלה שבאמת הוא הטמיע בי, כמו שאמרתי אז, שהייתי כאילו שמיניס מבולבל, שלא הכי רוצה ללמוד, אבל כן, הערכים האלה, הוא מאוד הכניס אותם אליי, ובעיניי זה מה שמוביל אותי היום. ויש לי את הזכות ללמד ולהוביל פקודים, חטיבה, ולהטמיע בהם גם ערכים כאלה. בסוף, אחרי כל האירועים שקרו, ושמעתי שהרב אלון נפל, וזה תוך כדי כל הלחימה והכל, אז נזכר בזה, ואני גם מספר על זה לחיילים. ומתחזקים ומתעצמים מזה, ומנציחים אותו. לאבא יש בן דוד, איתן הרצל, מנכ"ל אחים לנשק. והם מתחילת הרפורמה המשפטית לפני בערך שנה וחצי בערך, ממש היו מדברים על בסיס יומיומי. אילון, אנחנו שונים. זיהינו שתאום פעורה בינינו. אתה חרדלי בכל רמה חבריך, ואני מייסד את אחים לנשק, כביכול האנטיתזה שלך. אני כל מה שאתה, אבל הפוך. רחוקים אבל קרובים, וכמו שנהגת לומר, לא מפסיקים להיות אחים. מה שהיה מיוחד בקשר שלנו, וזה אולי בזכות גם האופי שלו, וגם בזכות זה שהיינו בני דודים, שבעצם הקטע של השנאה שאני מרגיש שבא בהרבה מקרים בין הצדדים, הוא התקלף, ונשאר פה רק הוויכוח, והיה הרבה יותר הקשבה. צר לי עליך, בן דודי אילון. איך נפרדים מהבר פלוקטה הכי יקר שלי? אני חושב שאחד הדברים שהכי ריגש אותי, וזה אולי שיא הקשר בינינו, קודם כל זה שהוא מאוד התעקש על זה שאנחנו אחים. אנחנו נשארים אחים, ודבק בזה בכל כוחו. איתן בא לנחם אותנו, היה דקות ארוכות, אבל כשהוא עזב, הוא בא ללחוץ לי את היד, ואני לא שחררתי לו את היד. אמרתי לו, איתן, היד שלך זה יד אחת, היד שלי זה יד שנייה. יד בגמטריה זה 14, ועוד יד זה עוד 14. ביחד זה 28. 28 בגמטריה זה כוח. אם לא נלך עם שתי ידיים משולבות, אין לנו כוח. לאחר מותו, מצאתי את עצמי הרבה פעמים במהלך נהיגות ממושכות, פשוט מקשיב לוואטסאפים ששארנו אחד לשני, לשיח בינינו, ואני מוצא את עצמי, שומע אותו וככה ממש דומע. אהבתי אותו באמת, ובסוף באמת נקשרה נפשנו בצורה מאוד, מאוד עמוקה. דיברתי בטלפון איתו 24 שעות בערך לפני שזה קרה, ביום שישי, כאשר ברקע הים של עזה, ואנחנו מדברים על המצב, על מה שהם הולכים לעשות, וממש הוא היה רגוע, בלי מתח. השיחה הייתה שיחה כדבר אב אל בנו, בלי דברים מיוחדים. אמרת לו את החששות שלך? אמרתי לו, אלון בננו, הגיל שלך אומר שאתה יכול להיות כבר בבית. יש לך, ברוך השם, משפחה גדולה.
אז הוא אמר, אבא, זה החינוך שלכם. לוחמי מילואים שעסקו בפעילות צבאית באזור שכונת סברה בצפון, נעו בתוך טנק שנפגע ככל הנראה ממטען חבלה. שני לוחמים נהרגו, ועוד ארבעה נפצעו באורח קשה. הטען והנהג נפצעו קשה, איתן, הממ"מ ואילון נפלו. היה צריך לבשר על הטען ולנהג. וזה היה מדהים לראות, עם הדמעות שזלגו, היה להם חיוך גדול. זה רואה שאתה מתרגש. כן. ספר קצת על הרגע הזה. הרגע שהעצב הגדול. אבל החיוך, זיכרון כל כך, כל כך מלא, של איש מלא, של חן, של צחוק, של, של לרתום את כולם סביבו, שהוא נכנס ואף אחד, כאילו, כאילו רק מחכים שהוא יגיע עם החיוך שלו. החיוך, החיבוק שהוא נתן לכולם. זה היה ממש חיוך וחיוכים ודמעות ביחד. זה אילון. מה אומר לך הילד הזה ששוכב שם אחרי ש... אתה יודע, תהליך שיקום מאוד מאוד ארוך, עברו כבר מספר חודשים ורק עכשיו הוא מגלה שאיש הצוות שלו, הסבא, כמו שמכנים אותו, נהרג. מה הוא אומר לך? שהוא ינצח. זה מה שהוא אמר. הוא אומר, אני אעמוד במשימה שלי וינצח. סכין בלב, אם יש משהו, כאילו, אם אני מנסה לדמיין את התחושה הזאת, זה ממש, ממש להרגיש כאב בלב, כי אילון היה לב. וכשלב, במובן מסוים, במובן מסוים, מפסיק לפעום, כי הדמות של אילון זה נצחי, אז זה כאב לב מאוד מאוד גדול. אילון, אחי וראי, החייל שלי, חייל של עם ישראל, בכל שירותך פעלת מתוך שליחות עמוקה שבערה בך. היית לסמל וסימן לחיילי הפלוגה לדורותיה, כולל הצעירים שאך הצטרפו. לא חשבתי לרגע שהוא חיה מן הסורה. ושהגיע לפה יום, ביום הלוויה אחד הקצינים, אמרתי לו, אני שואלת אותך בתור אימא, הוא היה חייל? הוא אומר, כן, הוא היה תותחן. הוא נולד באלומים ונפל לא רחוק מאלומים, בציר נצרים, שזה בקו האווירי קרוב, קרוב יחסית. וזה סגירת מעגל. גם סגירת מעגל, הוא נולד בשבת, נהרג בשבת. הייתה לכם סגירת מעגל אחרי שהוא נהרג בבריתו של אחד מהנינים שקרוי על שמו של אילון. כן. כן. ויקרא שמו בישראל, יהל אילון. והאח שלו הגדול, שהוא מאוד גדול, הוא בסך הכל בן 3.5, מאוד מתעקש לקרוא לו בשתי השמות, כמו שקוראים לו. יהל אילון. יהל אילון, כן. זה ריגש אתכם? יותר מריגש. זה ריגש מאוד. אחרי שהוא נהרג, הרבה מורים סיפרו לי שהם הרגישו החברים הכי טובים שלו. שהוא היה מדבר איתם הרבה, שהיה להם ביניהם שיחות נפש כאלה. מאוד מחובר לכולם, כולם אוהבים אותו, מחבק את כל מי שנכנע. אני אומר, אנחנו מתגעגעים אליו. הוא קודם כל... סיכמנו שלא בוכים היום. שנייה. אתה צודק. קשה. יש לי שיעה הזאת, נשארת רק אתה? עזריה נפל ואילון. זאת מחשבה מאוד מאוד כואבת, מאוד מאוד כואבת. זה התמודדות. וכאן אני יכול להגיד שגיליתי חבורה מופלאה. חבורה מופלאה של חבר'ה שהם בגיל של הילדים שלי, שלנו.
חבר'ה צעירים, נמרצים, במגוון הקשת הישראלית, מקצה לקצה. זה מדהים, וזה התעודת כבוד הכי גדולה לאילון שיצר את זה סביבו. התעודת כבוד הכי גדולה לעם ישראל. למה אתה הכי מתגעגע? מה הנקודה שבה אתה אומר, חסר לי אוויר, אני צריך את אילון? אז קודם כל, כל פעם שחיפשתי אוויר, זה אילון. עכשיו, זה היה קל מאוד למצוא. אני רק מסובב את המבט לאיזה, או למקום האחרון בחדר אוכל, או אחרי שכולם יצאו כבר לישון, או למשימות שלהם, ותמיד הוא יהיה שם, יחכה, הוא אף פעם לא ירוץ למיטה. ואני כאילו הכי מתגעגע, פשוט, את יודעת מה, אפילו להסתכל עליו מחייך. עכשיו, הוא תמיד היה עם עוד איזה פתק של הרשימה, ועוד לדאוג למישהו, וזה לשאול אותו מה המצב בפלוגה, כאילו, אחרי שאתה שקוע, אז מה שלום האנשים? והוא יודע הכל, בקטע טוב, לא... כן. וזה חיוך, פשוט, מקור של כוח. ושוב, לא כוח של שרירים, כוח של אמת פשוטה. הוא היה ענק בדברים הקטנים, ענק. העיניים שלו היו עיניים מהירות. פשוט מהירות, היה בו אור ש... שמישהו היה מסתכל ככה, היה לו טיפת נחת, והיו אנשים שהיה להם נחת, והם שהו רגע והם הסתכלו על האמא שלהם, הם ראו שמאחורה יש פשוט מעיין. איפה הוא הכי חסר לך? את יודעת, אתה בסופו של דבר הולך לישון לבד בלילה. והילדים הם מתוקים, הם מנסים, אבל אמרתי להם, אל תנסו אפילו. כאילו, אתם יכולים טיפה לצמצם את הבור. אבל הבור הוא בור, בן זוג זה חתיכת בור. ואהבה זה, ילד לא יכול להשלים אהבה. אי אפשר לשים על זה פלסטר ולהגיד, זה לא נמצא, זה לגמרי נמצא. לגמרי חסר, והגעגוע נמצא, ובמיוחד בדברים שלא דיברנו עליהם, על השכול לא דיברנו, ומה יקרה יום אחר כך ויומיים אחר כך, ואם ילד נמצא באיזה דילמה או באיזה צומת, אז בצומת הזאת לא היינו, ושם אני צריכה לקבל את ההחלטות לבד, וזה קשה לי. זה קשה לי, והוא היה באמת אלוף בזה. ואני מרגישה אותו שהוא מאוד גאה בי. נטע, את מצטערת שנתת לו ללכת? לא. תגידי, מה הכי חסר לך? לך, נטע. לי? החיבוק שלו. השיחות שהיו לנו. אנחנו אהבנו על החיים. אהבנו בצורה בלתי רגילה. אז שגרה אנחנו לאט לאט נושמים, בשבת אנחנו לאט לאט נושמים, אבל וואו, מה הולך להיות פה עוד רגע? וזה גמר אותי, אני חייבת להגיד, אני חוזרת הביתה ונכנסת לתוך הקונחייה שלי. כן, ויש רגעים כאלה, ואנחנו לא יודעים איך אנחנו נעשה את זה. אנחנו לא יודעים, אין לנו תשובות של כל... אנחנו פשוט יודעים שזה יהיה, וזה יהיה הכי גדול שאפשר, וזה יהיה גם מאוד עצוב, ואנחנו נעשה את זה. כי זה מה שגם, באמת, אילון מאוד גאה בנו. אבא שלנו מאוד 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 גאה בכל אחד ואחד מהילדים שלו, ובקלה המאממת שלו, וב... חתן המאמן שלו, ובאמת בכל אלה יום שיגיעו אחר, כאילו באמת אהבה וממש הערצה, הוא באמת העריץ פה כל אחד ואחד מתושבי הבית הזה. אני מעריצה של כל אחד ואחד פה מהילדים האלה. אני לא אומרת את זה סתם, זה באמת אמיתי. אני רואה את כולם מסתכלים עלייך, אז את יודעת, נראה לי שאת כרגע... המעריצים שלה. כן, אנחנו המעריצים שלה. שוב להגיד, אנחנו המעריצים שלה. משהו נצבט לך כשהם אמרו את זה, נכון? זה כאילו אופן לקבל כאלה דברים, אבל אתה באמת... אתה עובד איתם, זאת עבודה, זה ממש עבודה. הבית הזה הוא בית של עבודה. זה שום דבר פה לא נקנה בסופר.
צריך לנשום. צריך לנשום, אבל צריך באמת לבחור. לבחור בחיים בכל העוצמה שלהם. ולהסתכל עם המבט קדימה, ולהמשיך צעד צעד, וגם אם רואים שם אור קטן, אז להמשיך לאור הזה. Ha ha ha.